אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם מאזינים יקרים, מה שלומכם? אני מאוד מקווה שהכל בסדר, ואפילו מצוין. אז ברוכים הבאים לפרק מספר 8, והיום נדבר על פתגמים וביטויים עם חיות. אם תחשבו על זה, תגלו שהשפה העברית מלאה בבעלי חיים. ולא רק בטבע או בגן החיות, אלא גם בכל משפט שני שלנו. אנחנו, בעברית, מאוד אוהבים להשתמש בחיות כדי לתאר ולהסביר את ההתנהגות שלנו כבני אדם. ואם להיות קצת יותר מדויקים, זאת אומרת ספציפיים, אז בדרך כלל אנחנו משתמשים בחיות לא כדי לתאר את ההתנהגות שלנו, אלא דווקא את ההתנהגות של מישהו אחר. דרך מאוד פופולרית ואהובה להשתמש בחיות כדי לתאר אנשים או מצבים היא בעזרת פתגמים וביטויים. פתגם הוא משפט קצר וחכם שיש לו רעיון מסוים. באנגלית פתגם זה saying ובספרדית דיצ'ו. ביטוי לעומת זאת הוא צירוף מילים שיש לו משמעות שונה. באנגלית המילה ביטוי היא expression ובספרדית אקספרסיון. היום בפרק אנחנו נדבר על כמה פתגמים וביטויים שקשורים לחיות. אתם תשמעו על סוסים, דובים, כלבים ואפילו על ציפורים. יהיה סופר מעניין. אז קדימה, בואו, מתחילים. הפתגם הראשון שלנו הוא סוס מנצח לא מחליפים. הפתגם הזה מגיע מעולם מרוצי הסוסים. אם יש לך סוס מנצח, זאת אומרת סוס שמביא תוצאות טובות ותמיד מגיע למקום הראשון, אין סיבה להחליף אותו בסוס אחר. הפתגם הזה הפך לנפוץ, זאת אומרת פופולרי, בכל דבר בחיים שבו אין סיבה לעשות שינוי. במיוחד אם יש לך כבר משהו שעובד טוב. הנה שתי דוגמאות. דוגמה ראשונה, חברת בננה היא חברה גדולה שמוכרת פירות טריים דרך האינטרנט. כדי לנהל את ההזמנות של האנשים, היא משתמשת באותה תוכנה במשך שנים. המילה תוכנה באנגלית וגם בספרדית היא software. תוכנת ההזמנות של חברת בננה פועלת מצוין, ואף פעם לא היו לה בעיות. יום אחד מגיע לחברה
איש מכירות חדש. הוא מציע למנהל של חברת בננה להחליף את התוכנה בתוכנה אחרת, חדשה יותר, כזאת שיש בה הרבה יותר אפשרויות. אבל המנהל לא מסכים. ואיש המכירות שואל אותו למה. עונה לו המנהל, סוס מנצח, לא מחליפים. אם התוכנה שיש לנו עובדת טוב, אז למה לשנות? ונעבור לדוגמה השנייה. דני אוהב מאוד לאכול המבורגר. עד כדי כך שבכל פעם שהוא ואשתו יוצאים למסעדה, הוא תמיד בוחר בהמבורגר. לא משנה אם יש בתפריט סוגים אחרים של בשר, או של דגים, או אפילו פסטה ופיצה. בהתחלה אשתו צחקה על זה, אבל מתישהו זה כבר התחיל להרגיז אותה. נמאס לה שהם אף פעם לא הולכים לאכול סושי או לאיזה מסעדה צמחונית, כי דני מוכן לשבת לאכול רק במסעדות שיש בהן המבורגרים. יום אחד, כשהם יושבים במסעדה ומסתכלים בתפריט, אשתו אומרת לו, דני, אולי במקום ההמבורגר תזמין משהו אחר. לך תדע, אולי תאהב את זה. אבל דני מסתכל עליה וצוחק. סוס מנצח, לא מחליפים. אני נשאר עם ההמבורגר. ונעבור לביטוי הבא. לא דובים ולא יער. הביטוי הזה מגיע מהתנ"ך, מספר מלכים ב' פרק ב'. בפרק הזה מופיע הסיפור של אלישע והדובים. בסיפור, אלישע, שהיה נביא באנגלית זה פרופט ובספרדית פרופטה, שלח דובים כדי להרוג נערים. ולמה אלישע הנביא שלח דובים כדי להרוג נערים? טוב, כי הם אמרו עליו דברים לא טובים. נשמע רע, נכון? אבל מה לעשות? אלה סוג הסיפורים שבדרך כלל יש בתנ"ך. בתלמוד, שהוא אחד הספרים המרכזיים ביותר ביהדות, התייחסו לסיפור הזה של אלישע והדובים. ושם יש ויכוח לגבי מספר הניסים שמופיעים בו. המילה ניסים באנגלית היא miracles, ובספרדית milagros. נכון, לשלוח דובים כדי להרוג נערים זה לא בדיוק נס במובן הטוב של המילה. אבל נס הוא לא תמיד מעשה חיובי, פוזיטיבי, כמו ריפוי אנשים חולים או הורדת אוכל מהשמיים. נס זאת התערבות של אלוהים, ולפעמים היא גם קשה וכואבת. לסיפור של אלישע והדובים יש בתלמוד שני הסברים. הסבר אחד אומר שהיה יער ואלישע הוציא ממנו את הדובים. והסבר שני אומר
שלא היו דובים ולא היה גם יער. זאת אומרת שמדובר בנס כפול. אלישע קיבל מאלוהים גם יער וגם דובים. המשמעות היום של הביטוי לא דובים ולא יער היא בעצם להגיד על משהו שהוא לא קרה. שאין דבר כזה. טוב, אם אתם קצת מבולבלים מכל ההסבר שמאחורי הביטוי, זה בסדר גמור. תקשיבו לדוגמאות ואני בטוח שאחר כך אתם תבינו. דוגמה ראשונה. יעל ורון אוהבים לשבת בהפסקה ולרחל. לרחל זה אומר לדבר על אנשים מאחורי הגב. באנגלית המילה לרחל היא to gossip, ובספרדית chismear. טוב, נחזור לסיפור שלנו. אז יעל ורון אוהבים לשבת בהפסקה ולרחל. היום לרון היה משהו מאוד חשוב לספר ליעל. איך שהפעמון של ההפסקה צלצל, רון רץ החוצה מהכיתה. יעל הגיע לדשא כמה דקות יותר מאוחר. רון לא חיכה אפילו עד שהיא תתיישב. הוא רק ראה אותה וכבר אמר, את יודעת, שמעתי שמורן ויוסי נפרדו. הם כבר לא ביחד. יעל הסתכלה על רון במבט מוזר. ורון לא הבין למה. אוי, שרון, היא אמרה לו. גם אתה שמעת את זה? בדקתי עכשיו עם מורן, וזה שטויות. זה ממש לא נכון. הם לא נפרדו. לא דובים ולא יער. רגע לפני שממשיכים, אני רוצה לבקש מכם משהו. אם אהבתם את הפודקאסט, אשמח שתדרגו אותו באפליקציה שלכם, וגם תעשו לי עוקב. הסיבה שאני מבקש מכם לעשות את זה, היא שזה עוזר לי לקדם את הפודקאסט ולהגיע לעוד אנשים. ועוד דבר, אני שמח לעדכן אתכם שפתחתי גם חשבון בפטריון. את הפרטים שלו תוכלו לראות באינפו של הפודקאסט. דרך הפטריון תוכלו לתמוך בפודקאסט וגם לקבוע איתי שיעורים פרטיים אונליין. אל תדאגו, אתם לא חייבים לעבוד קשה. אפשר סתם לדבר בעברית. זה יהיה לנו ממש כיף. אז תזכרו את כל זה, כי עכשיו אנחנו חוזרים לפרק. חזרנו. ועכשיו לדוגמה השנייה של הביטוי לא דובים ולא יער. מוקדם בבוקר, רגע אחרי שעודד התיישב עם הקפה החם, מגיעה פתאום הודעת וואטסאפ דחופה לטלפון שלו. עודד פותח את ההודעה וקורא. תעבירו לכולם. היום איקאה מחליפה את כל הקולקציה שלה. מה שלא נמכר חוזר מחר לשוודיה. מי שיגיע עכשיו לחנות יקבל הנחה של 500% על כל המוצרים. אל תגידו שלא ידעתם. עודד קורא את ההודעה ולא מאמין למזל שיש לו. בדיוק אתמול, אחת הבנות שלו אמרה לו שהיא צריכה לנסוע לאיקאה כדי לקנות הרבה דברים.
עודד ממהר לשלוח את ההודעה שקיבל לקבוצת הוואטסאפ של המשפחה, וגם מעביר אותה לכל החברים שהוא מכיר. פתאום הטלפון מצלצל. זאת הבת שלו. ראית את ההודעה ששלחתי? עודד שואל אותה. אבא, היא עונה לו, זה פייק. מה זאת אומרת פייק? עודד לא מבין. אין שום דבר כזה באיקאה. סתם עבדו עליך. לא דובים ולא יער. הפתגם הבא שלנו הוא הכלבים נובחים והשיירה עוברת. בעברית המילה שיירה מתארת קבוצה של אנשים, רכבים או בעלי חיים שהולכים יחד לאותו מקום. באנגלית המילה שיירה היא קרוון, ובספרדית קרוונה. הפירוש הישיר של הפתגם הכלבים נובחים והשיירה עוברת הוא די ברור. יש שיירה שעוברת ברחוב וכלבים נובחים לכיוון שלה. הכלבים יכולים לנסות להרעיש ואפילו להפחיד, אבל בכל מקרה השיירה תמשיך קדימה ולא תעצור. אבל המשמעות של הפתגם היא שאנשים יכולים לכעוס, להתנגד או לנסות לעצור כל מיני דברים שאמורים לקרות, אבל בסופו של דבר אותם דברים יקרו וימשיכו כפי שתוכנן, גם אם יש לזה התנגדות. הפתגם הכלבים נובחים והשיירה עוברת מאוד נפוץ בישראל, בכל מיני הקשרים, אבל במיוחד בהקשר הפוליטי. הנה דוגמה לא אמיתית, שאני המצאתי לגמרי מהראש. נעמה היא פוליטיקאית חדשה עם המון רצון לשנות. היא מנסה להעביר בכנסת, זאת אומרת בפרלמנט של ישראל, חוק שיחייב את החרדים, זאת אומרת הדתיים האורתודוקסים, לשרת בצבא. אחד העיתונאים של הכנסת הולך לפוליטיקאי חרדי ושואל אותו תוך כדי שהוא מצלם. האם אתה פוחד מהחוק החדש של נעמה? הפוליטיקאי החרדי עונה לו. נעמה היא לא הראשונה וגם לא האחרונה שתנסה לגרום לנו להפסיק ללמוד תורה וללכת לצבא. אבל אני לא דואג. כמו שקורה תמיד, הכלבים נובחים והשיירה עוברת. הנה דוגמה נוספת. רותי היא שפית מפורסמת שעושה אוכל ברמה של 3 כוכבי משלן. לאחרונה, זאת אומרת לא מזמן, רותי פתחה בתל אביב מסעדה חדשה. והפעם לא מדובר במסעדת עילית, אלא דווקא במסעדה רגילה, כזו שמגישה אוכל ביתי, כמו חמין וקוסקוס. כמה מבקרי מסעדות
מאוד התאכזבו שרותי בחרה ללכת דווקא לכיוון הזה. הם כתבו עליה ביקורות לא טובות בעיתונים. כששאלו את רותי מה היא חושבת על הביקורת, היא אמרה, הכלבים נובחים והשיירה עוברת. אם הייתי מפסיקה לעבוד בכל פעם שהיו כותבים עליי ביקורת לא טובה, לא הייתי פותחת מסעדה אחת מימיי. ועכשיו הגענו לפתגם האחרון להיום. הלך הזרזיר אל העורב. זרזיר ועורב הן שתי ציפורים שיש להם הרבה במשותף. זאת אומרת שהן מתנהגות וגם נראות די דומה. ציפור הזרזיר נקראת באנגלית סטארלינג, ובספרדית אסטורנינו. עורב נקרא באנגלית רייבן, ובספרדית קוראים לו קוורבו. הפתגם הלך הזרזיר אל העורב מגיע גם הוא מהתלמוד, שאותו הזכרנו קודם עם הביטוי לא דובים ולא יער. המטרה של הפתגם היא לנסות להסביר את ההרגל של אנשים להתחבר למי שדומה להם. אבל לא מדובר כאן בחיבור בין אנשים שעושה טוב, אלא דווקא ההפך. החיבור בין האנשים האלה עושה יותר רע ממקודם. מסובך? הנה הדוגמה הראשונה. דרסון פינקל הוא כוכב רשת אמריקני. זאת אומרת שהוא פעיל ברשתות החברתיות. פינקל מפורסם בזה שהוא ממש לא אוהב את היהודים, וגם בזה שהוא מתנגד לתמיכה של ארצות הברית בישראל. בגלל הדעות שלו נגד היהודים ונגד ישראל, מחליט אחד מארגוני הטרור להזמין את פינקל לביקור. פינקל דואג לפרסם את הביקור שלו ברשתות החברתיות, ומקבל הרבה מאוד לייקים. כששואלים את ראש הממשלה של ישראל מה הוא חושב על הביקור של פינקל, הוא אומר, אין לי מה להתייחס לזה, חוץ מלומר שהלך הזרזיר אל העורב. מדובר בשונאי יהודים שרק מחפשים איך לפגוע בנו. ונעבור לעוד דוגמה שבטח מוכרת לכל מי שאי פעם היה מורה. שולמית היא מורה בתיכון בכיתה י"א-1. בתחילת השנה היו לשולמית קצת בעיות. תלמיד בכיתה בשם מיכאל היה אוהב להציק לתלמידים האחרים. שולמית ניסתה לדבר איתו ולהבין מה הבעיה. אבל בסוף מה שבאמת עזר זו רק שיחה עם ההורים. מאז אותה שיחה ההתנהגות של מיכאל מאוד השתפרה. אבל אז הגיע תלמיד חדש לכיתה בשם אסף. אסף ישב בכיסא ליד מיכאל. ותוך זמן קצר הם הפכו לחברים. הבעיה היא שכמו מיכאל, גם אסף אוהב מאוד לעשות שטויות.
ושניהם ביחד התחילו לעשות הרבה בלגן, ולהפריע כמעט בכל השיעורים. שולמית מאוד התרגזה. היא נזכרה בפתגם, הלך הזרזיר אל העורב, והבינה שכששניהם נמצאים יחד, כל אחד מוציא את הרע שבו. אז היא החליטה להושיב את אסף בפינה אחת של הכיתה, ואת מיכאל בפינה השנייה, ומאז הם כבר לא עושים יותר בעיות. טוב, כמעט. זה היה הפרק על פתגמים וביטויים בעברית עם חיות. אני מזמין אתכם לכתוב לי בתגובות של הפרק אם גם בשפה שלכם יש את הפתגמים האלה או פתגמים דומים. אשמח מאוד לשמוע מכם תגובות, הערות ולקבל גם הצעות לפרקים נוספים. זהו. מקווה מאוד שנהנתם, ונתראה בפרק הבא של פשוט עברית.